לפתוח את שקיבלתי מג'ור מאוץ, זה קיבלתי, כי כבר זה. אז אני אפתח ואחזור אליכם, כי אני רואה שאין פה פתיחה. אני אחזור אליכם, ביי. טוב, יאללה, אני אפתח, החלטתי לפתוח את זה. אני הולך להחזיר. אז זהו, חזרתי וזרקתי את העטיפה. קודם כל, תראו בבא. יש לי אוסף. זה קקטוס, וואו, זה מתוקי. יש לי אוסף של צפרדע גם. זה קקטוס גם תקוצה. יש פה גם הדבקות כאלה. אני חושבת שיש. טוב, זה היה. עכשיו גם הורדתי בשביל לסרוק. אבל זה מה זה במילים.